חג לי, איזה חג לי. אור נרות ברכת אורח, חג שמח, חג שמח. שמחה כבוד הגג, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג לי. הפרחים האור היין, הדמעה בקצה העין, החולצה הלבנה, חג היום בכל פינה, איזה חג לי, איזה חג לי. בין הקיץ לסתיו, חודש תשרי, עם קול שנוהר, וחודש תשרי, תפוח ודבש, ותפוח לשנה טובה, לשנה טובה, תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. יום שחגנו יום הולדת, שבלב האור בחדר, מי שבא ברוך הבא, חג היום יום נפלא, איזה חג לי, איזה חג לי. שחודש תשרי זהו חודש מאוד חגיגי,